ציטה של היידי. ביקשתי מהיידי, אפילו קיבלתי את רשותה, להגיד כמה מילים לפני הרסיטל שלה. כשנסעתי היום באוטו בדרך, בעצם חשבתי על זה שאני והיידי נמצאנו באותם מקומות אקדמיים כבר 10 שנים. כשאני חזרתי לארץ מארצות הברית, אז באתי לעבוד בוויצו, ואז היידי הייתה שם, והיא מסתכלת עליי מפה, אני מספר לך. ואז עברתי לבית ספר רימון, ואז היידי הגיעה לשם. ואז קיבלתי משרה באוניברסיטת חיפה, ואז היידי הגיעה לשם. ואז עזבתי את אוניברסיטת חיפה, ובאתי לעבוד באקדמיה בירושלים, והיידי הגיעה לשם. בעצם רק בגן חובה לא הייתי הגננת שלה. אבל מעבר לזה אנחנו מלווים אחד את השני, אפילו עשינו קצת דברים אפילו ביחד, לא רק כמורה ותלמידה. אז אני מרגיש ככה כבוד שהיא מסיימת תואר שני באקדמיה, ואני ליוויתי אותה בחלק מהדרך הזאת, סליחה. ואנחנו מאוד שמחים, היא בעצם הזמרת הראשונה שמסיימת תואר שני בחוג שלנו, במסלול של המוזיקה הרב-תחומית. והיא פותחת פה דרך לעוד זמרים מהתחום הזה, שאני מקווה ובטוח שיגיעו לתואר שני בעתיד. אז אני רוצה להזמין את היידי ואת ההרכב שלה. בבקשה. במסורת הברכות, ככה שמסתיים לנו חג חנוכה, אני רוצה להזמין את ארה לגלעדי לברך לפני תחילת הקונצרט. בבקשה. מחיאות כפיים. זהו, שתדעי, אנחנו כאן, הגענו בזמן. כן, זה נכון, זה הסיום. ראש חודש טבת, התשס"ט, 29 בינואר 2008, דצמבר. היידי בלוך-ליפמן, לכן אנחנו כאן. ערב טוב לך ולכולם, וברשותכם, וזה הכתר, היידי בלוך-ליפמן שווה 307, השווה ל10. ואת הרעיונה לעובדה ולמסר. היידי בלוך-ליפמן, ראשי תיבות, הרמוניה בונה לחנים. אמנית יוצרת בחום ריכוז וקשב. אמנית שמפסנתרת, מנגנת ושרה כל תו וכל אות ברגש. בת וחברה להורים ולקהילה, לקולגות ולשועי הבמה. היידי מורה ומתדרכת כיתות ויחידי סגולה. מי שקשוב ומאזין לקולך, הופעתך ולכתיבה, קולט ומבין כי כישרון וירטואוזי נוסק בסביבה, בצנעת יתר ובהכרה ברורה הראויה לבמה וקהל בינה. תואר שני, מקור העובדה שאנוכי כאן בבירת האומה, במפלס הבמה, בזכות הגדולה לברכך ולהתרגש במידה, שהרי טרם הוכרזה הרשמיות וההכתרה לתוארים ומחמאה, זכיתי לחוות כישרונך הרבגוני והמדהים לפני חי שנים, סימבולי וראוי לתווים. התפעלתי באופי המאופק מההרעשה, ואמרתי בהפנמה מלאה, זאת הנערה, תמרי לרמה, בקצב תכנון וחשיבה, במקצב כובש ובקולך הערב, המרגש והמגיש כל טקסט בדיקציה מבטאת ובעומק מתבקש. יוצאים מן הכלל, מדלגים על קלידים, מאלפים סולמות לסופרן ואלטיות, מעצבים תנועה ולאות את מוצו
תלבושות סאונד ותאורה, מביימים תמונות במה למשך מופע, חשוף קהל, מוחא כפיים ושר. והוא הנותן דחף ותהודה, הכשר והכרה לייצוג עירייה, יישוב ומדינה. בהיידי שלנו דווקא הייחודיות וההוכחה לרוויית פעלים ויכולות על בעליל. למזג אומנות באורח מגוון, מיושם ומבוצע כסולנית וכלהקה, באנושיות וסמכותיות, במינון נכון ובמקצועיות מיומנה. אשרייך שאת עותרת כישרון כל כך מופלא. אשרי כל מי שזוכה במחיצתך לכל שני וכל שמחה, כל תנועה וכל הקלטה, כל טוב וכל ברכה מגיעים לך מקדמת דנא ועד כל במות הארץ והמדינה. מזה המקום, מכל באי חיפה, חובקים אותך במלוא אהבה, שנאמר מפי שמואל הנביא, והיא טובת שכל ויפת תואר. ובעבורך יש להוסיף שופע טוב בנפשך וטוהר בליבך. אין ספור איחולים, ברכות והצלחה, כי את אכן ראויה. אמן, כן יהי רצון.
אדם, והייתה אוזנך השומעת מגדולות המילים שנותרו לבדם, נתוקות מתשובה, נתוקות מתשובה ודעת, מחזקו מה הבהיקו עד אין להכיר, מה יפתח חופשתם ביציות הקור, לבבך הנסור להדוף אל הקיר, את נוגהן המקפיא יזכור, את נוגהן המקפיא יזכור, את נוגהן המקפיא יזכור, את נוגהן המקפיא יזכור. בלי להקשיב לרגע, בלי לעצור לנשום, הכל ממשיך לנוע, מחייך לי לשלום, עומדת וצועקת, אבל אף אחד כבר לא מקשיב, ניחוח די דרמטי, וזה אפילו לא מכאיב. העולם הולך לי לאיבוד, הקול שלי הופך צרוד, הרוח מלטף, בפנים אני בוערת, הפחד הוא דוחף, אני מאושרת. מילה עם לב ותוכן, או שרשרת של אותיות, אולי אהיה הפעם כל מה שרציתי להיות. השקט מצמרר לי, קורע את אור הטוב, לא מצליחה לדעת התחלה או בעצם סוף. העולם הולך לי לאיבוד, הקול שלי הופך צרוד, הרוח מלטף, בפנים אני בוערת, הפחד הוא דוחף, ואני מאושרת.
תחושה מאוד חונקת שאני קצת אבודה. הריח מספר לי למרות שהכל חשוך, אני לא יודעת למה, אבל עולה חצי חיוך. ערב טוב. אני אסגור את הדלת, בסדר? שנייה אחת. אני אסגור. עכשיו רוח ירושלמי נכנס ככה. הרסיטל הקודם דיבר על החיים שלי, בכל מיני זוויות, אבל הוא לא נגע בדבר אחד שהחלטתי לא לגעת בו, וזה נושא האהבה. אז לכבוד הנושא הזה החלטתי להקדיש את רסיטל לסיום. והרסיטל הזה נעשה בהמון אהבה, עם כל האנשים שפה, ואיתכם כמובן, שבזכותכם אנחנו כאן שרים ואני אשיר ואנגן. ורציתי להגיד לכם כמה דברים על הנושא הזה. הדבר הראשון שבעיניי האהבה היא כמו פאזל, יפה, שמורכב מהמון חלקים. כן, תקשיב. שמורכב מהמון חלקים, מעוצבים, צבעוניים, פשוטים, שביחד, בקומבינה הכללית, יוצרים תמונה מאוד יפה. יש רק בעיה קטנה אחת, שמספיק שחלק אחד מהפאזל לא נמצא, או קורה לו משהו, וזה מאוד מפריע. מאוד. אז כל העניין הזה של אהבה ופאזל, משחקים וחיים, זה נושא מאוד מורכב. כל העסק הזה מאוד מורכב. אבל דווקא במורכבות הזאת החלטתי לגעת ברסיטל המקורי, שרובו יהיה מקורי. והתחלנו בשני שירים שכל אחד מהם מדבר על עולם אחר. השיר הראשון היה קול, את המילים כתב נתן אלתרמן ואת הלחן אלון שב, והוא מדבר על העולם שבו המילים שאנחנו אומרים יש להן חשיבות מאוד גדולה, אבל אנחנו לא זוכרים כל כך את התוכן שלהם. מה שבעיקר אנחנו זוכרים זה את הזוהר שלהם, את האווירה, את מה שהן עושות לנו בלב. והשיר השני היה חצי חיוך. את השיר כתב תלמיד שלי את המילים כתב תלמיד שלי לפני 2 בערך, תלמיד שלימדתי בעירוני ה', ויום אחד הוא ניגש אליי עם המילים ואמר לי, היידי, הם לא קוראים לי המורה, הם קוראים לי היידי, ניגש אליי ואמר לי, היידי, כתבתי את השיר עלייך, באמצע המסדרון, באמצע יום לימודים. ואני קראתי את השיר בפניו, ומאוד התרגשתי, אמרתי לו, איך זה עליי? ואז הוא אמר לי שכשהוא רואה אותי עוברת במסדרון, לא משנה אם יש טקס, אין טקס, חזרות, הגברה, הנגנים לא הגיעו, הזמרים לא הגיעו, איחורים, המנהל משבית את בית הספר, לא משנה מה קורה, תמיד בזווית הפה יש לי חצי חיוך. תודה אבי, זה מזמזם לי פה במוניטור מאוד. אז תמיד בזווית הפה יש לי חצי חיוך. אז אלה היו 2 השירים הראשונים. 3 השירים הבאים שתשמעו יהיו ברצף, והם 3 מדברים על 3 אהבות שהיו לי בחיים, שכל אחת מהן השאירה בי חותם אחר.
איך ניסיתי לדבר עליו נחנקת, הוא שותק, אני צועקת, לא, הוא לא שומע, אצלו זה כבר עבר. איך שתקתי כשהלך, והוא יודע שלקח את מה שיש בי, שאמר שזה חבל, אבל נגמר. אני עוד מחכה שיתעורר, שיבוא ויחבק אותי, יגיד שהוא חוזר, וזוכר שגם אצלו הלב שבור וזה כואב. שהזמן כבר יעבור, ושהגוף יפסיק לבעור, ושהכל יחזור להיות כמו שהיה, ועכשיו מזיכרון רחוק עם טעם של מתוק, אני יודעת שהלב גדול, יש מקום לעוד סיפור ועוד סיפור של אהבה. שיבוא ויחבק אותי, יגיד שהוא חוזר, וזוכר שגם אצלו הלב שבור וזה כואב. אני עוד מחכה שניפגש, שיבוא ויחבק אותי, יגיד שהוא אוהב וחושב שמה שהיה לנו שווה את הכאב, שמה שהיה לנו שווה את הכאב. זה התחיל בתמימות, בזמן רחוק, שנים מתנדנדות בין מר ומתוק. לפעמים אתה שם, לפעמים אתה כאן, בין אחד לאחר אתה הולך וחוזר, הרגשה שתמיד ברגע אחד נפגשות העיניים, נעלם הלבד, ואז תמיד כמו בסרט ישן רצות התמונות בשחור ולבן, והלב משווה על החיבוק המוכר, לסודות הקטנים ולגוף ששם. עם הצחוק שפורץ מחשכת התהום, היד שמלטפת עוטפת בחום, געגוע שצף וריחו העדין ממלא בחיוך התרגשות אמיתית, שחיכתה בפינה לזמן הנכון וחלמה בשנתה שיגיע היום. הנה הוא הגיע היום המיוחד, קילפת ממני שכבות כמו בצל, השארת אותי רואה ונראית חשופה
מצקצק בריגוש המוכר, ואולי, רק אולי, הסיפור לא נגמר. תמיד חלמתי על האחד. כל אחד חולם על האחד. כל אחת חולמת על האחד, וכל אחד חולם על האחת שלו. מאז שאני ילדה קטנה. האמת שאני לא יודעת להגיד אם אני רוצה שהוא יהיה בלונדיני או שחור, שמן או רזה, גבוה או נמוך. האמת שגבוה עדיף, כי אני קצת... גם רזה. כן, לא, רזה זה לא גבוה, עדיף גבוה, אבל אף פעם המקצוע או איך הבן אדם נראה, זה אף פעם לא היה חשוב. וסבתא שלי תמיד אמרה שהעיקר שיהיה בן אדם. זה היה המשפט שלה. ואימא שלי אומרת לי את זה עד היום. לא חשוב מי הבן אדם, העיקר שיהיה בן אדם. זה אומנם רסיטל של שירים מקוריים, אבל השיר הבא הוא שיר שמאוד מאוד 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 מרגש אותי, תמיד. בדרך כלל, ברוב המקרים, רוב הביצועים, ויש לו המון ביצועים, שר אותו גבר לאישה. את התרגום עשתה נעמי שמר בכישרון מדהים ובטקסט שהוא מרגש וקורע לב, ואני קצת ערכתי אותו כדי לשיר אותו לך. והשיר הזה מלווה אותי בערך מאז שאני בת 20. בועז דיבר קודם על אוניברסיטת חיפה, אז באוניברסיטת חיפה הכרתי חבר מאוד מאוד יקר שמלווה אותי עד היום, גיטריסט מדהים, ואנחנו מגיל 20 אנחנו מלווים אחד את השני בטוב, ברע, על הבמה, מאחורי הקלעים, וזאת כבר מזמן לא התאהבות, זה פשוט אהבה לבן אדם שיקר וחשוב לי. והשיר הבא הוא מוקדש לו ולכם, ואני מקווה שתתרגשו יחד איתי. כאן שום דבר אינו דומה
לנגן איתך ביחד. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד עדיין. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד עדיין. הזמן שיר אבל מנגן עוד, והימים כואבים, אך אין מלכודת מסוכנת משלוותם של אוהבים. אני רוצה עכשיו לבכות, ליבי נקרא טיפה פחות, יש בי זהירות עכשיו ללכת, זה קו הגבול מכאן עד כאן, כי המשחק הוא מסוכן, המלחמה ברוך נמשכת. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד עדיין. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד עדיין. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד עדיין. אהוב שלי, אתה יחיד ומחושב שלי, באור השחר עד לבוא לילי אוהב אותך תמיד. רק מבט, עוד רגע כאן. כמעט יכולתי, רציתי לגעת, עוד קצת לדעת, ולנשום, ורק לנשום. ולו יכול, אם רק רצית עוד להשמיע באוזניי, לגעת,
אז אני כבר אומרת לכם שהחולשה העיקרית שלי, יש שיר שנקרא חולשה לרקדנים, אז לי יש חולשה למוזיקאים, באופן מאוד מפתיע. זאת חולשה למישהו שקורע את הלב כשהוא מנגן בפסנתר. זאת חולשה למישהו ששר עם הגיטרה ורוקד איתה על הבמה. וזאת חולשה למישהו שקורע ופותח את שערי השמיים כשהוא מנגן בכינור. זה פשוט מהפנט אותי לראות אדם שלם כל כך עם הכלי שהוא מנגן בו. אני מרגישה את זה כשאני ליד הפסנתר, אני מרגישה הכי אני שאני יכולה להרגיש, אבל כשאני רואה את זה על מישהו אחר, זה נראה לי קסום במידה שקצת קשה לי לנשום. ואז הלב מתחיל לדפוק מאוד מאוד חזק, והבטן מתהפכת, ומחשבות, וסרטים שלמים רצים באוויר, והבן אדם עומד על הבמה, או בחדר, או בכיתה, או בקונצרט, לא משנה איפה, הוא מנגן רק לי. זה רק אני והוא. וכשזה קורה, זה הדבר הכי מושלם בעולם. את השיר ששמענו קודם, את צבעים חמים שאיתי ואני שרנו ביחד, איתי כתב והלחין. והוא הציע לי לשיר אותו. הוא השמיע לי את השיר אצלו באולפן, ואז אמרתי לו, יאללה, בוא נעשה מזה דואט. נשיר שנינו, ננגן שנינו, ואז לקח קצת זמן, אבל המילים שונו בסופו של דבר, והבאנו את השיר לביצוע הזה שאני חושבת שאיתי אמר לי באחת החזרות שעכשיו הוא אוהב את השיר, אז קיבלתי את זה בתור מחמאה, וגם אני מאוד מאוד אוהבת אותו. ובסוגריים, גדולים ולא גדולים, איתי הוא סיפור אהבה מסוג אחר, לא להיות נבוך, אוקיי? האהבה שלי אליו, לבחור הזה שם שיושב על הכחון וממתין לשיר קצבי, אבל כך נשימה, הכל בסדר. האהבה שלי לאיתי היא אהבה לבן אדם ערכי ומוכשר, חכם ויצירתי, שמאמין בחינוך ובמוזיקה, שהיא בעיניו ובעיניי הכלי הכי חשוב בחינוך. והעבודה איתו מדהימה אותי כל פעם מחדש, ויש בינינו חילוקי דעות, כן? שלא תחשבו, אנחנו רבים, אנחנו מתווכחים, אבל זה תמיד בנועם, וזה תמיד בחיוך מאלף מהצד השני של החדר, ואיתי תמיד כנה, הוא לא מסתיר שום דבר. הוא אמנם קורא לי היידה, וזה גם בכנות מושלמת, אבל הוא תמיד כנה, ורק רציתי להגיד כאן לפני כולם, ואני יודעת שאתה נבוך, אבל זאת חוויה, לא, אתה לא צריך להיות מוסתר. זאת חוויה אדירה לשיר ולנגן איתך. תודה רבה, על תרום.
לא מקורי השני לערב הזה. אנחנו כמעט ברבע האחרון. את השיר הזה, אני מקווה שזה בסדר שהוא לא מקורי. בסדר. יופי, תנשמו, תגיפו, הכל בסדר. זה שיר שהקלטתי כשרציתי להתקבל ללימודי תואר שני בביצוע בלונדון, והקלטתי אותו עם ליאור, פסנתר שירה, אצלו באולפן, one take, וככה הוא נשלח, ומהרגע ההוא, זה שיר שמלווה אותי כל הזמן, והוא מדבר על ילד אחד קטן, אבוד בעולם, תלוש, שיום אחד בין נדודיו הוא פוגש אותי. אנחנו מדברים על המון דברים, אבל בסוף הוא אומר לי שיש דבר אחד שהוא רוצה שאני אלמד. והדבר הזה, זה שהכי חשוב בעולם, זה לאהוב ולהיות נאהבת. אז השיר הזה הוא אחד השירים שאני הכי מתחברת אליהם, כי זאת האמונה הקטנה והפרטית שלי, שאני אוכל תמיד לאהוב ולהרגיש את האהבה הזאת בחזרה. ואני מעניקה לכם את השיר הזה באהבה גדולה. כששואלים אותי, מה זאת אהבה? אז הדבר הראשון שעולה לי בראש,
ומי שמכיר אותי יודע שהמילה הראשונה שעולה לי בראש זאת המילה צקצוקים. כן, אז צקצוקים, כדי שתבינו אחת ולתמיד מה זה, צקצוקים זה כשיש פרפרים בבטן, כשכל הגוף רועד, כשהלב והראש עובדים בכיוונים אחרים לגמרי, כשיש התרגשות בלתי נשלטת. זה הציפייה לדבר ולהיפגש ולספר איך עבר היום ולחכות ל-SMSים הקטנים האלה שהם תמיד כמו מתנה, ניתנים בהפתעה. שזה לבלות ביחד ולהתגעגע. וזה בעיקר מרגיש שהזמן הוא רק שלנו. שכשאנחנו ביחד, אז הזמן עובר מאוד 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 לאט, כי אנחנו מקפיאים אותו. אנחנו שומרים אותו חזק חזק, והוא רק שלנו. וכשאנחנו לא ביחד, אז אנחנו מאוד מאוד רוצים שהזמן יעבור מאוד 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 מהר, כדי ששוב כבר נהיה ביחד. אז השיר הבא שתשמעו, נכתב, זה השיר הכי צעיר בחבורה, הוא נכתב לפני 3 שבועות בערך, בלילה אחד, ליל חמישי, הלכתי לישון ב1 בערך, משהו כזה, וב2:30, מה? פספסתי? לא, בסדר, אנחנו בסדר. וב2:30 קמתי מהמיטה באופן בלתי מוסבר, ללא סיבה ממש מוצדקת, הלכתי לחדר העבודה שלי, פתחתי את המחשב, פתחתי את הקלידים, והתחלתי לנגן. וב5 בבוקר היה שיר. הקלטתי אותו מהר למחשב, הוא היה סקיצה מאוד ראשונית, הלכתי לישון, הלכתי לאיזה פגישה בבית ספר, חזרתי ב1 הייתה לי חזרה עם איתי. הגעתי לאיתי ואמרתי לו, יש שיר חדש. אמר, תשמיעי לי. ישבתי ליד הפסנתר, השמעתי לו, וזה מיד אחרי 5 דקות הקלטנו אותו, כתבנו לו עיבוד לכלי נשיפה, סוף סוף, וזה השיר הבא, שנקרא העולם שלי. מיליון חלומות שחלמתי סיפרו את עצמם
השיר הזה ששרנו וניגענו עכשיו היה השיר האחרון ברסיטל הקודם, ובפעם הקודמת ניגנתי אותו רק אני והפסנתר, והפעם החלטנו לתת אותו לכולנו. אולי מחר אני אהיה יפה מאוד, בעיקר בעיניך, כי זה הכי חשוב. אהבתי אליך תחזור להאיר, ואהבתך אליי תחזור אליי כאילו חזרה מנחר. אולי מחר האהבות שלנו יחזרו לקנן בנו אחד כלפי השנייה. אולי מחר. לצערי הרב, אנחנו בני אדם, ואנחנו לא בנויים רק מלב וצקצוקים. יש לנו גם שכל. אומרים שהוא השכל הישר, אבל לדעתי הוא קצת עקום. הוא תמיד הולך נגד הלב, ברוב המקרים, והם תמיד נמצאים במאבק מאוד מאוד גדול, אחד נגד השני, והם אף פעם לא מתחשבים בי. הם עושים מה שבא להם. ואיש חכם אמר פעם כשזה יהיה אמיתי, את תדעי, את תרגישי כשזה יהיה אמיתי. אז אני פה, אני מחכה. ואני באמת לפני שאני אסיים את הערב המרגש הזה, יש כמה אנשים שאני באמת רוצה להודות להם מכל הלב. אנשים שעזרו לי, שהיו איתי, שעודדו אותי, שתמכו בי ברעיון המופע האישי המקורי והראשון הזה.
הראשון שביניהם, שהוא זה שהגה את הרעיון, היה עופר קלף, המורה שלי, שבאתי אליו באחד השיעורים והוא אמר לי, תגידי, מה עם חומר מקורי? בסדר, קאברים, מה עם חומר מקורי? אז אמרתי לו, יש כמה. אמר, השיעור הבא שאנחנו נפגשים, תשמיעי לי. ואף פעם לא אמרו לי את זה. אף פעם לא אמרו לי, תשמיעי לי. אז שבוע אחרי זה באתי אליו עם ניילונית, עם כמה שירים, והוא ישר על המדרגות אצלו בסטודיו, במבט חתום, ואני הרגשתי כאילו אני בבחינה בקונסרבטוריון, התיישבתי ליד הפסנתר, הידיים רעדו לי וקפאו לי, התחלתי לדפדף בין השירים ואמרתי לעצמי, איזה שיר אני אשיר ראשון, כדי לעשות את הרושם הכי גדול. אני לא זוכרת מה השיר הראשון ששרתי, אבל אחרי, ואז נגמר השיר הראשון, ואז הוא אמר, אוקיי, לשיר הבא, הלב שלי התחיל לדפוק, אז שרתי עוד שיר, ושרתי 3 שירים, ובשיר זיכרונות לכתבים לשיר, ששמענו קודם, שאיתי ניגן על הכחון, אז עופר אמר, רגע, הוא הוריד את הכחון שלו, והתחיל לנגן איתי. עופר, אתה זוכר? פשוט התחיל לנגן איתי את השיר הזה, וזהו, ואז ידעתי שזה נכון, שזה צריך לקרות, והרסיטל השני, רסיטל הסיום שלי, יהיה שירים שלי, שהגיע הזמן להוציא אותם קצת מהמגירה, ולא לפחד יותר מדי. אז זאת התודה הראשונה שלי. תודה, עופר. התודה השנייה היא לאיתי אלתר, שיושב אי שם בפינה. ואיתי ניהל מוסיקלית את כל הערב הזה. כן, חברים. בראבו! וכמובן אחריו לכל צוות המופלאים שיושבים איתי פה על הבמה. אנחנו נלך אחד בקטנה, כי זה חשוב. הראשון הוא דן סגיב, שעובד איתי ברעות, מלמד איתי, קולגה שלי, וצוחק איתי בהפסקות, ואנחנו עושים שטויות גם בימי הורים. אני יודעת שיש פה תלמידים שלנו, אבל זה בסדר. הם יודעים, כן. אז דן הוא גם חבר אמיתי, והוא גם מנגן מתי שרק אפשר, כי הוא אוהב את זה בלב ובנשמה, ותודה רבה שאתה איתי. השני, עכשיו אנחנו מגיעים לסקציית התלמידים, כי כל שאר האנשים פה שעל הבמה הם תלמידים שלי, אוקיי? אז הראשון הבכור הוא אייל מרגלית, על הגיטרה. ואייל היה תלמיד שלי בכיתה י', הוא היה בי', אני הייתי קצת יותר מבוגרת, והוא עשה לי את המוות בשיעורי קצב, הוא עשה לי את המוות. הוא מחייך שם בפינה כי הוא יודע על מה אני מדברת, אבל זה הוביל לדברים טובים, ואני הכי גאה בעולם שהוא יושב איתי פה ומנגן איתי, והוא חייך אליי מעבר לראש של יונתן, כל הזמן, כל הרסיטל, אז תודה רבה. אנחנו הולכים לפי הגיל. הבא אחריו זה יונתן גולדמן. ויונתן, כשהוא היה בכיתה ט', דן ואני התחלנו ללמד ברעות, אז הוא היה תלמיד של שנינו, והוא תמיד היה לו קוקו, הוא היה מעודן כזה, ושקט וצנוע, וימים עברו, והוא יושב פה עם בס, וכולו נהנה ורוקד עם הבס, אז אני... תודה רבה, יונתן. טוב, הנסיכה של ההרכב, שהיא באמת נסיכה אמיתית, זאת אופיר אלתר. שאופיר, חוץ מזה שהיא הייתה תלמידה שלי, וגם של דן, אז היא ממש כמו אחותי, היא ביום, בלילה, בכל שעה, בכל אמצעי תקשורת, תמיד אנחנו מחוברות, ותודה רבה. תודה. והנסיך הקטן, זה שיושב אי שם באמצע, לא קוראים אביב אלתר. והוא עכשיו תלמיד שלי, בניגוד לכל השאר, הוא תלמיד של דן ושלי ברעות,
ואין לו ברירה, הוא חלק מהמשפחה, אז הוא היה חייב לנגן פשוט. לא השארנו לו הרבה ברירות, אז הוא גם פה מנגן איתי, ותודה רבה רבה רבה. ויש עוד מישהו שאני רוצה להודות לו שהיה בצוות שהכין את הרסיטל הזה, שהוא לא יושב איתנו על הבמה, אבל הוא לקח חלק מאוד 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 גדול בכל מה ששמעתם בטקסט, ששמעתם היום. הוא נתן לי משימות לפני שבועיים ואמר לי, תכתבי מה זאת אהבה בשבילך, על מה מדבר כל שיר, כמה שרק תכתבי יותר, יהיה לנו עם מה לעבוד. ובשבוע שעבר אנחנו נפגשנו, והוא חתך וערך ומקסס ואמר כן זה כן וזה לא, ומתי לקום מהפסנתר ומתי להסתכל על הקהל ולהיכנס מהצד ולא להיכנס. ולבחור המדהים הזה שאני אוהבת מאוד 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 קוראים ארז טודרס. התודה הבאה היא למשפחה החורגת שלי, שזאת משפחת אלתר. עכשיו, אם לא שמתם לב, יש פה 3 על הבמה, ששם המשפחה שלהם זה אלתר, אז הם 3 חלק מרביעייה. האח הרביעי והגדול הגיע לא מזמן מאיטליה לכבד אותנו בנוכחותו, זאת התרגשות מאוד גדולה. והמשפחה הזאת פשוט הפכה להיות המשפחה החורגת שלי, והם קיבלו אליהם בחיבוק אדיר עוד ילדה, ממש ככה. פשוט כל סוף שבוע אני אצלם, ואתם מדהימים. חבצ'ו ואילן, אתם הכי מדהימים בעולם. והתודה הבאה היא לכל מי שכאן, כמובן למשפחה שלי, שהגיעו מכל הארץ, ממש ממש מכל הארץ, בין הדודים רחוקים וקרובים, והכי חשוב, אמא שלי, שכאן, ואבא שלי שהגיע עם מיקה, תודה רבה. ולחברים הנפלאים שלי, שאני יודעת ששלחתם SMS איך להגיע, מה להגיע, מתי להגיע, איפה זה וזה, והטלפון לא היה אצלי. אז תודה שבאתם, ואני יודעת שאתם פה. ותודה לכל התלמידים המלאכים שהגיעו בהסעה מחיפה הרחוקה והגשומה. תודה רבה לכולכם. אני יודעת שאתם פה, הנה שאני יושבת פה בהתחלה, ומירב, וגם עידו פה, ובר פה, ולידור, ועידן, את עידן ראיתי מציץ קודם, ותמר שהגיע, תודה רבה, תודה רבה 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 שבאתם. והתודה הבאה היא הכי מרגשת בעיניי, כי בלעדי הרסיטל הזה לא היה קיים, וזו תודה לאהובי ליבי ונפשי, שבזכותם השירים האלה נכתבו. והאנשים האלה הולכים איתי כל הזמן, ומאירים לי את הדרך, וכל פעם שאיכשהו מתחיל סיפור חדש, הם תמיד יושבים בלב ואומרים, כן, זה מתאים, זה לא מתאים, זה כן מתאים, איך תלמדי, מה עשית טוב, מה עשית לא טוב. הם תמיד שם כדי לייעץ, ואני מקשיבה להם. העובדות מראות שזה לא כל כך מצליח, אבל אני בשאיפה שזה יצליח. ותודה רבה ענקית לכולכם, שבסבלנות מדהימה והקשבה למופת, נתתם לי את אפשרות לומר לכם ולשיר לכם את כל מה שיש לי על הלב, שסבלתם את פתיחות הלב והנפש שלי, ואני באמת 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 אוהבת את כולכם, את כל מי שהגיע לכאן וטרח ביום הגשום והקריר הזה, אז תודה רבה רבה. והשיר האחרון הוא שיר שהאמת לא תכננתי לדבר לפניו, כי הוא אומר הכל במילים שלו. זה שיר שכתבתי לפני 2 כמה חודשים אחרי שהתחילה המלחמה, מלחמת לבנון השנייה.
וזה בדיוק הייתה השנה שהתחלתי ללמוד פה, באקדמיה. הייתי מגיעה, יוצאת ב5:15 בבוקר מחיפה, מגיעה לירושלים ב7:30 כדי לעקוף את הפקקים, ואז תמיד הייתי מוצאת חדר פנוי ב7:30 בבוקר. אין כל כך הרבה אנשים שמתאמנים, למרות שיש, אבל לא הרבה. והייתי מוצאת חדר פנוי, נכנסת אליו, ועד שהשיעור מתחיל פה בכיתה הזאת בשעה 9, הייתי יושבת ומנגנת. אז השיר הזה נכתב באחד מימי החמישי האלה שבאתי לפה, ואיתו אני מאוד מתרגשת לשיר אותו, כי הוא פתאום מאוד מאוד קשור למה שקורה לנו עכשיו בדרום. בחיפה זה מרגיש לי שהדרום מאוד מאוד רחוק אלינו, אבל פה בירושלים זה פתאום מקבל קנה מידה קצת אחר, והשיר הזה הוא בתפילה מאוד מאוד גדולה לכל האנשים שיושבים שם, לחיילים שלנו, ואני רק מאחלת שיהיה טוב, וכולם יחזרו הביתה בריאים ושלמים, ואני מאמינה שגם אתם חושבים כמוני. והשיר האחרון נקרא מעם לאומה. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. אז אמר אלוהים לאדם, זה העולם שבו יהיה לך טוב. ומאז עם חלוף השנים, גירוש, מכות, גלות, שואה, צדק רודף מלחמה, רודפת צדק, רודף מלחמה. אז הגיעה התקווה ואיתה ההכרזה, ארץ זבת חלב ודבש, הפכנו מעם לאומה. יש לנו דגל, יש לנו בית, אפילו יונה עם עלה של זית, קיבוץ גלויות, טעמים וריחות של מזרח מערב, ושוב אותו הקרב. מלחמה רודפת צדק, רודף מלחמה. רק תפילה אחת בלב כל העם, הבטחה של 2000 שנה לחווה ואדם, שיהיה לנו טוב, שנדע לאהוב את עצמנו, לא יהיו עוד נופלים, לא דמעות של הורים שנדמו, שישובו בנים לחלקת אלוהים הקטנה. אז נשיר בכיכר, הנשמה אז תבער בקולנו.
חזרן. טוב, אבל עכשיו אתם חייבים להתעורר, טוב? זה השיר הקצבי הזה, בסדר? שנייה, רגע, איתי. שנייה, רגע אחד. לא מקצועי. חשבתי שסיימת. איך לא מקצועי? מאיזה מספר? עונות נכתבים לשם? זהו. כן, כן. מה הייתי עושה? רגע, איתי. הקהל חייב להתעורר. כן, זהו. זה לא יכול להיות. שנייה, יש פרוצדור. יש? כן. כשרק אנחנו צוחקים על אותה השטות, כשרק אנחנו טועים את אותה הטעות, כשמבט אחד שווה 1000 מילים, כשהשמיים תמיד כחולים, כשהלב מדבר בשפה חדשה, כשבחוץ אני ילדה ובפנים אישה, כשהחיוך מחייך כל היום והשמש זורחת בחורף פתאום, אז יודעים שזה נכון מהרגע הראשון, נסחפים למלמול, מחכים לצלצול, מתקשים לנשום, מתרגשים לחלום, אוהבים את האהבה. כשהכוכבים בשמיים רק לנו דולקים והרוח מנגנת צלילים מתוקים, כשהלילה לסוף התשוקה, כשהים מביט בנו בשתיקה, כשאני מתפללת שלא ייגמר, חוץ ממך אין לי אף אחד אחר, כשלא עוברת דקה מבלי שאחשוב איך היה לנו כל כך טוב. אני יודעת שזה נכון מהרגע הראשון, שנסחפתי לבלבול, שחיכיתי לצלצול, שלא יכולתי לנשום, התרגשתי לחלום, שאהבתי את האהבה. אני יודעת שזה נכון מהרגע הראשון, שנסחפתי לבלבול, שחיכיתי לצלצול, שלא יכולתי לנשום, התרגשתי לחלום, שאהבתי את האהבה. את אותה אהבה שברחה. אבי אלבאס, שבזכותו אתם שומעים ושמעתם את כל מה ששמעתם הערב, הוא אדם רגיש ומקסים עם לב רחב ועיניים שמדברות. תודה רבה רבה רבה. זהו, עכשיו באמת נגמר. יש אנשים יותר חשובים. טוב, לא הבנתי. דן. בוא תגיד שלום, נו, מה אתה חוזר? הוא יושב פה קודם, תסתכל עליו. כיף לראות אותך. אתה בוחר? זה אבא שמצלם. לא, שארתם אותך. תודה רבה לכם. הייתי על הכיף. נהנינו מכל רגע. איפה
איך עליתם? יופי. מאיידר? לא מאיידר. אלא? מגולדר. יום גולדר. וזהו, ואמרתי טוב, נו, אמרתי, חייב לך גם הגענו לגולדר. רק בקיץ. היה יום מדהים, היה למעלה... נתנו לנו לצאת, אתם תוכלו להיכנס. היה מדהים, אבל אני הייתי למעלה חשבתי עליהם. לא בעלייה. זה בלב. איפה? יאללה, כיפק. נהנתם? לא היית... או, מה? חיה, את נהנית? מה נפלתי איתו? כן? נהנתה? אוי, היה משהו. איפה את ליאורוש? אבא תחזיק? נהנתה ליאורוש? הייתי לב. טוב, אני אסגור את זה לכל זה, קודם כל רק לסגור את זה. אביב. יש פה רק על הרצפה? חשבתי לא אתכם. לא. مرة الماضي جبت وحملت כל הפרטים, כל הפרויקט, כל הרפרטואר, כל הזמנים, כל הסגנים. זאת אחות של נג'אד, שקשוקה. טלר, she don't appreciate yourself. תשמע, דיברתי איתו בטלר. שי, איך היה שי? יהיה לך אדם להירגע. אתה סחבת אותה לידיים שאתה תינוקת. If you can come to me to Haifa. Inshallah, Najad is telling me every night, every time that she is coming to me. I come back. If many kisses to me. There is no politics.
I love him. Kisses to him. All the family, of course. אל תשכחו לתת לנו. אל תשכחו, אני רואה. מה זה, מביאים צ'קים? צ'קים. יאללה, רואה שם להגיד לך משהו. כמה זה שונה? I hope so. I will come so. I will see you if you can. Yes, of course, now. See you. Take your sister and jump. She's like, I like, okay? See you. אתה מסתיר. All right, take care, goodbye. Thank you for coming. Bye-bye, you're welcome. אני בשם. אני פשוט אמור, אני נשלש. תארו לעשות לי פדיחות בכיתה. דיר בעלה. ברור. גם אצל דן. אני מכל דקה ממנה. שדן יעשה מסיטה. לא, איזה שאלה. היית חמוד כזה. כן. כולם הייתי בבית ספר? גבי, כן? אני אקח, יש לי פה גם תיק באיזה מקום.